את כל כך יפה, מתי נשב על כוס קפה? שאל אותך בחור אחד מהשכונה, והוא נראה לך די נחמד, לא איזה משהו מיוחד, אבל למרות הכל את מסכימה. מאז עברו מספר ימים, העניינים מתחממים, את כבר חושבת שזו אהבה. הוא מסתכל לך בעיניים, את מתחילה לחשוב בשניים, חכי שנייה זו רק ההתחלה. אל תאמרי לו מה שאת חושבת, אל תגידי איפה היית עם מי סופת אותי. ששותקים, את לא אוהבת משחקים, תמיד עושה כל מה שאת רוצה, אבל עכשיו אחרי יומיים הוא כבר עושה לך פיק ברכיים ולא יוצא לך מהמחשבה. והוא עדיין לא שלך, חכי שהוא יכיר אותך, אז לא תהיה לו דרך חזרה. את נראית כל כך יפה, אולי נשב על כוס קפה, היה בסך הכל משפט פתיחה. אל תאמרי לו מה שאת חושבת.